חבריי לנשק, אחיי גיבורי התהילה. השנה היא 2016, אוטוטו 2017. אוטוטו הז'אנר. מאיפה ולאן? מי היה מאמין שעברו כבר 5 שנים מאז הז'אנר של 2011, שהכותרת שלו הייתה הצהרות נאמנות. אתם זוכרים? אני מרעננת רק. בלי נאמנות אין אזרחות, כי בלי נאמנות אין אזרחות. שרנו אז ביחד במלוא ברעננות. אין אזרחות, כי בלי נאמנות אין... והיום זה כבר, זה נכסי צאן ברזל. ובזכות השירה האדירה שלנו אז שביקעה שערי שמיים, כל הצעות החוק האלה הפכו כבר לחלק מרקמת חיינו. וזה פשוט... אני מתרגשת, אני מודה, אני מאוד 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 מתרגשת, כי אם אז שרנו את בלי נאמנות אין אזרחות, עכשיו אנחנו עוסקים ברעיונות הרבה יותר מתקדמים, בלי חופש המימון וחופש הביטוי, בלי נאמנות אין תרבות. רגע, אני יוצאת מפוקוס, אני באמת, אז אני חוזרת. אני מאוד מבקשת, חבריי לנשק, אחיי גיבורי התהילה, בואו נעשה מאמץ וניקח את הרעיונות החדשים האלה ונשאיר אותם ביחד, תחת כל עץ רענן, כדי להתגבר על כל המניעות שיש, בגץ פה, עצומה שם, התנגדות כאן, די עם זה! די. בואו ננשום, בואו נתאחד, כי... קרוב אלינו הדבר מאוד, זה שלנו. בואו נחזור אל השירה שתצעיד אותנו קדימה. עקרונות חופש הביטוי והשוויון אין פירושם לממן כל סוג של ביטוי ובפרט לא פעולות שמטרתן לקעקע את בסיס הווייתה של המדינה וכולם ביחד בלי נאמנות אין אזרחות כי בלי נאמנות אין תרבות בלי נאמנות אין אומנות כי בלי נאמנות נמות למועטנה למועטנה בידון וואלה למועטנה בידון וואלה למועטנה בידון וואלה הלו? מה? עכשיו? אבל אני באמת? וואו אוקיי, אני כבר מתארגנת ובאה. שוקרן, תודה. אתם מוכרחים לסלוח לי, אנחנו הולכים להקיף איזה לא חשוב. אני מוכרחה ללכת. אני מזכירה לכם, הלילה, בכל לילה, לפני השינה, להתחבר אל המנגינה, להתחבר אל הטקסטים, יחד. כי רק יחד נמשיך את החלום, יחד ננצח. בברכת עם ישראל חי, ולשנה הבאה בירושלים. שבוע מצוין. הז'אנר 2011, הז'אנר 2014, הז'אנר 2016.